שניים איתנו עכשיו, עורך דין פורר, לשעבר בכיר בפרקליטות, וססי גז מבחירי הפרקליטים בישראל. בוקר טוב, מה שלומכם? בוקר טוב. קודם כל, אני מבין שנתניהו מצטרף לבקשה של אלוביץ' לפסילת האישומים בטענת הגנה מן הצדק. פורר, אתה אופטימי בקשר לזה? לא, הבקשה לא צפויה לא לדון בזמן הקרוב וגם לא להיות מוכרעת בזמן הקרוב, מכיוון שצריך לשמוע קודם את החוקרים, ככה ביקשו עורכי הדין של נתניהו, את החוקרי משטרה שחקרו, כשהטענה הקשה שמפורטת בבקשה שהגישה לוביץ' היא שהחוקרים פעלו בראיית מנהרה ולא כדי להגיע לחקר האמת, אלא פעלו כדי להביא את הראש של נתניהו. כמה מפתיע כשאתה שומע את כל הסיפורים מסביב הבוקר, ואי אפשר שאני לא לחבר את זה לדברים שאמר כאן סעדה, אבל תגיד, ססי, מה זה עוד פעם לשנות את סדר העדויות? לפי מה הם מחליטים שם בפרקליטות? אני לא מבין למה הפרקליטות ממציכה לחמש ולשאת תחמושת לכל הכועסים עליה, ולמה כל המשפט הזה נראה כך. אולי כי זה ה-DNA שלהם, אתה יודע, זאת גם אופציה. תראה, יש שאלה אחת. אם באמת סדר העדים היה קבוע כך מראש, אז אין לנו הרבה מה להלין. הבעיה היא שאני לא כל כך מאמין לזה. אני תמיד מקשר את זה לעניין הזה שאולי עכשיו, בגלל שהם רוצים לטעון את הטענות של 4,000, אז דוחים את זה לשלב יותר מאוחר. תראה, צריך לזכור. קודם כל, הפרקליטות היא אחראית על סדר הבאת העדים. אף שופט לא יכול להגיד לפרקליטות את מי להביא ואיך להביא. אבל זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב, כל הדבר הזה של פתאום אתם מחליטים לדחות תיק 4,000, את העדים דווקא לשלב יותר מאוחר, אולי אתם רוצים שיהיה הפסקה קצרה תקופת בחירות. תקופת בחירות, אני לא יודע מה עושה את זה, אבל חבל לי שכל רגע, יום... רגע, בית המשפט לא יכול להגיד להם סטופ כדור הארץ, כאילו הגזמתם, ללכת, לשנות, לבוא? הוא יכול להמליץ להם, בדרך כלל שבית משפט ממליץ, הם עושים את מה שבית משפט אומר, אבל בית משפט לא שולט בסדר הבאת העדים, רק התביעה יכולה להיות אחראית בסדר הבאת העדים שלה, אבל אתה שואל את עצמך, למה במשפט הכי מתוקשר, הכי חשוב במדינת ישראל, כל כך הרבה דברים קורים, למה לספק תחמושת לשרון גל ולכל מי שכרגע מדבר ומקשיב לנו? עוד, למה? למה אתם צריכים, למה אתם לא צריכים להתנהג בתיק הזה כמו כל תיק אחר? פורר, מה התשובה לפי דעתך על השאלה שססי מציף כאן? לדעתי הפרקליטות מאוד חוששת מזיכוי בתיק השוחד. שהפרקליטות הבינה שבתיק השוחד היא לא הצליחה להביא ראיות, ושיש, הוא מחורר מכל מיני צדים, זו התפיסה של הפרקליטות להערכתי. ולדעתי הם עוברים לשחק על זמן. אומרים בואו נמשוך, שנה, שנתיים, שלוש, ייקח 5-6 שנים, עד אז הכל יכול להיות. הדבר האחרון שהם רוצים להערכתי זה הכרעה במשפט. תראה, אף אחד לא מאמין שהטענת הגנה מהצדק יכולה להתקבל, לפחות לא בשלב הזה. אני מאמין שבית משפט יאמר להם לסנגורים, בואו דיחו את זה לסוף המשפט, תיתנו את זה יחד עם כל הטענות וסיכומים, לא עכשיו. ססי, שנייה, מה לדעתך האם היא צריכה להתקבל? הרי ראית את הבקשה, ראית את הטענות, ראית את העינויים, את חוסר הרצון להגיע לחקר האמת, וגם השופטים ראו את זה לאורך כל עדויות 4,000 לפי דעתי בעצמו. ראיתי כשלים כל כך רבים, לא ראיתי אולי באמת בכל הקריירה הארוכה שלי, ואתה שואל באמת כל צעד, כל מדרגה, אתה שואל איך זה קורה, למה זה קורה. אבל אנחנו כולנו אנשים פרקטיים וסניגורים ויודעים שבית משפט בתיק כזה, שכל החשיבות שלו, מה יאמר הציבור, ינסו לשמוע את התיק הזה עד הסוף וינסו להכריע לגופו של עניין. להפך, היא הנותן לו דבר, להפך. בית משפט יאמר לסניגורים, תשמרו לכם. קודם כל סניגור אחד, בואו בן צור אומר, די, נו די, באמת, אבל... בואו נזכיר. ואז בן צור לא מבקש כרגע לדון בבקשה, הוא אומר בואו נשמור את זה לעוד כמה עדים, ואם עכשיו תהיה, דרך אגב זה הסיבה לדעתי לתחייה של העדים, כי אם בועז בן צור אומר בואו נחכה קצת, אני רוצה לחקור עוד כמה עדים בתיק 4,000, לדעתי זה הסיבה, לדעתי האישית, שהפרקליטות דחתה לשמוע את העדים. סליחה, אבל בית המשפט יכול להתערב, כי הטענה של הסנגורים זה פוגע להם בהגנה, הם מתכוננים למשהו. כן, יכול, במקרה. מה זה, זה קרקס או משפט? אני לא מבין פה מה הולך, ואיך בית משפט נותן לבורדל הזה להימשך. זהו, יש לי 20 שניות אחרונות, אבל. אז לדעתי בית משפט יאמר לסנגורים, תטענו את הטענות האלה בסיכומים ולא עכשיו, זה מוקדם מדי. בסדר, מוקדם מדי. זה מה שיקרה לדעתי במשפט. טוב, פורר, משפט סיום.
זה משפט שאין בו קורבן עבירה ספציפי, שנפגע בעבירה שהוא הותקף. הקורבן, לפי הטענה, הוא הציבור. ולכן יש חשיבות עוד יותר גדולה, שבשם ההגנה על הציבור לא יעשו מעשים שפוגעים בציבור. השיב השופטנו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה. עורך דין פורר, עורך דין גז, תם הזמן, תם הזמן. רגע, שהקיבה מן הצדק, לא בודקים אם האדם הוא חף מפשע או לא חף מפשע. ברור, ברור, ברור. דיברנו על זה. האם ההליך היה אגון או לא היה אגון? כן, התשובה ברורה כאן לפי דעתי. תודה חברים, תודה. פרסומות.